עכשיו לכלבה המרכזית. קאיה. קודם כל, רק למי שפספס, איפה את נמצאת שהיא נושכת אותך? את באה ללטף אותה? כן, תראה, באמת, העניין של הנשיכה הוא באמת שטויות. ממתי כלב נושך אדם הופך להיות כותרות. ואני אומרת לך גם... זה כלב של ראש הממשלה. אז אם זה לא היה כלב של ראש הממשלה, היא גם לא הייתה יושבת בהסגר. אני גם טיפלתי במקרים כאלו. כל עוד אין תלונה, מישהו שמגיע ומתלונן, בדרך כלל לא לוקח... כן, ראש הממשלה רצה להיות סופר בסדר פה, ואני מסכים איתו שזה הדבר הנכון היה לעשות. הוא שומר על החוק, והחוק מחייב אותו לדווח ולהסגיר את הכלבה. ולצערי, קאיה שילמה את המחיר באמת. אבל רק שנייה, כן קצת לפרטים העסיסיים בכל זאת. מי ננשך קודם, את או בעלה של חוטובלי? אני ננשכתי קודם. את ננשכת קודם. אני ראיתי אותה... באת ללטף אותה וזה קרה? איך זה קרה? באתי ללטף אותה. באמת היו הרבה אנשים מסביב. היא כלבה שהיא באמת מבוגרת. היא סובלת מכאבים. ליטפתי אותה. כנראה היה איזושהי נקודה שהכאיבה לה או משהו, והיא פשוט נשכה. עכשיו, כל הדבר הזה משמש מנוף נפלא לבדיקת כל סיפור ההסגר. ספרי לנו על זה. אז ככה, קודם כל, אני כבר לפני שבועיים גם התראיינתי בנושא וגם הבטחתי שאני אפעל בנושא ואגיש הצעת חוק. מעבר לזה, גם משרד ראש הממשלה ומשרד החקלאות הגישו ביחד שבוע שעבר גם כן, כבר הצעה גם כן לשינוי הנושא הזה. שאתמול הממשלה אישרה, אז כל מה שצריך להצביע בעד וזה עובר, לא? נכון, בדרך כלל, אבל עם רפורמות ממשלתיות זה דבר שלוקח שנה או שנתיים. אני לא מוכנה שהדבר הזה יחכה, ובגלל שבאמת עכשיו יש מנוף, אפשר סוף כל סוף להעביר את החוק המנדטורי הזה מתקופת הבריטים, שבאמת הגיע הזמן לשנות אותו, ואני אלחץ ואשתמש בכל הכלים שיש לי באמת בשביל בעלי החיים כדי לשנות את החוק הזה. אז מה אומר החוק מה אומר התיקון שלך? אז התיקון בעצם אומר, היום יש לנו חיסונים נגד כלבת. במידה והכלב מקבל פעם בשנה את החיסון הזה, לא ייתכן שהוא יקבל כלבת. אז לא צריך את ההסגר. לא צריך את ההסגר, ההסגר הזה מיותר. ברגע שאתה, החוק הזה אומר שאתה מגיע עם הפנקס חיסונים ועם מכתב מווטרינר שהכלב בריא, ומגיש את זה לווטרינר העירוני, והוא יכול להישאר בבית. אבל עדיין, אם כלב נושך מישהו מחוץ לבית, עזבי כלבת. זה יכול להפוך חיים של בן אדם. לא, עזבי חיסונים. מה יעזור ההסגר? רגע, שנייה, כי יכול שהכלב, הוא צריך לבדוק את מידת תוקפנותו. אז שיבדקו אותו שעה אז בוא נפריד בין הדברים. קודם כל, הפקודה הזו של ההסגר היא אך ורק כדי למנוע כלבת. יש חוק אחר שמטפל בכלבים תוקפניים, והוא בצד ואנחנו לא נוגעים בו. זה חוק שונה שמטפל בו. לא הגיוני. מה החוק אומר בעצם? הכלב יהיה 10 ימים בהסגר. אם הוא ימות שם, כנראה שהוא חולה בכלבת. אם הוא לא ימות שם, אז הוא בסדר. אגב, אין בדיקת דם מברר? היום יש לנו כלים כדי לבדוק בדיקות נוגדנים. וזה גם כן כתוב בחוק. זה נכנס באמת לפרטים הקטנים, כי אני כאחות וטרינרית באמת מכירה את הסיפור הזה. מצאת מי לנשוך, מה שנקרא. אז באמת, אנחנו נוגעים בפרטים הקטנים, וזה בסך הכל אומר שהוא יוכל להישאר בבית שלו. מתי יקרה התיקון הזה לחוק? אני הגשתי את זה היום. אני מקווה באמת שבשבוע הבא הוא יעלה לוועדת שרים לחקיקה. כבר ביקשתי פטור מחובת הנחה, ואני מקווה שתוך כמה... זה גם יחסוך כסף למדינה, לחלוטין, לחלוטין. לא צריך להחזיק אותם, לא צריך אנשים שם. וגם כאב לב של המשפחות שצריכות לצאת את הכלבים ככה, והכלבים שהרבה מהם הצילו אותם, אתם יודעים, ממצב טראומטי, ממצב של נטישה. אנחנו לא נחזיר אותם להסגרים, הם יוכלו להישאר עם הבעלים, וילדים קטנים שאוהבים את הכלבים שלהם יוכלו להישאר איתם יחד. תראי, כל הרעיון היה ללמד אותך פוליטיקה מהי. את רק 3 חודשים חברת כנסת, הכניס אותך ישר ללא הארי, והבנת. אני שמחה עם זה, נתן לי את הבמה באמת לעזור לבעלי החיים. הייתי אבל גם נושך כמה ח"כים קודם. באמת? אני חושב, לא אגיד את זה פה. שלום אדוני. בוקר טוב. הצעת חוק שלך מדברת על כך שלמרות